העיניים נשואות לשמיים, אין לבנה. אי אפשר עדיין לתקוע בשופר. מחכים, ראש חודש, מחכים, הנה. ברגע שרואים נימה אחת קטנה מהלבנה החדשה, מהירח, הנה, תיקעו בחודש. ולכן מסכת ראש השנה היא מסכת ראש החודש. כל הפרקים הראשונים של מסכת ראש השנה עוסקים במולד, בקידוש החודש. מה זה הנושא הזה של הלבנה? מה זה אל נא יהי עולם בלי ירח? הקדוש ברוך הוא מאיר עלינו את אור התורה, שמש מאירה. מאיר עלינו קדושה, מאיר תורה, מאיר חוכמה, מאיר אמת. כמה אור של אמת המאיר לארץ. אבל כל זה המלך לבדו. הוא מלא אור. הוא מלא אורה. בלי הלבנה, אין מי שמקבל את האור של השמש. הלבנה אומרת לשמש, כל האור שלך יש מי שמקבל אותו. יש מי שסופג אותו. מישהו שלוקח אותו ללב. הקדוש ברוך הוא מאיר אור כמו שמש, אבל אם אין עם ישראל שלוקחים ללב את דבר השם, לוקחים ללב את תורתו, זה כמו עולם בלי ירח. זה עולם שיש בו שמש, אבל אף אחד לא קולט את האור. אף אחד לא מחזיר את האור חזרה. זה מלך בלי מלכות. זה מלך בלי עם. אומרים המלאכים, לפני ריבונו של עולם, בשביל מה בראת את העולם? בשביל שיהיה בעולם הזה מישהו שמחזיר את האור שלך בחזרה. שאומר לך, מה שאתה כל כך רוצה, אנחנו גם רוצים בדיוק אותו דבר. והתורה שאתה נותן לנו, אנחנו לוקחים אותה ללב, סופגים אותה בקרבנו, בכל רמ"ח איברנו, בכל הרגשות שלנו. זה רק עם ישראל. אם לא יהיה יצחק, אם לא יהיה כנסת ישראל, מי ייקח ללב את התורה? מי יחיה אותה? מי ימסור עליה את הנפש? מי יבכה עליה? מי יתרגש ממנה? מי ישמח בשמחת התורה? אם לא יהיה ירח, אם לא יהיה כנסת ישראל שנמשלה ללבנה. בימים האלו אנחנו זועקים לפני הקדוש ברוך הוא, אל נא יהי עולם בלי ירח. תראה, רק בניך, רק עמך. מה כן? באמת, באמת. רחם על בניך. רחם על עמך, רחם על הלבנה. איך אתה משאיר אותה אחר כך חשוכה? מוסתרת, בכסה, מכוסה. תאיר עליה, שתתמלא, שיהיה אור הלבנה כאור החמה, שיהיה שמחה ללבנה, שמחה לארצך, ששון לעירך, אמור לציון בזמן הישועה, למענך אלוהים חיים, למענך. בלי ישראל, בלי כנסת ישראל, בלי זרע יצחק, מי יעיר? מי יעסוק בתורתך? מי יקיים את המצוות? מי יקסוף אליך? מי ישתוקק אליך? אנחנו אוספים עכשיו את כל הזכויות של עם ישראל, את כל הזכויות שאי אפשר להכיל אותם בכלל. כמה רימונים.
כולם עולים עכשיו לפני ריבונו של עולם. בשמחת תורה, לעווננו הרב, איבדנו כל כך הרבה אהובים יקרים לנו. בשמחת תורה איבדנו בין השאר תלמידנו האהוב, טל כהן, השם יקום דמו, רב סרן טל כהן, משפחת ג'רבאית, משורשית, מושב ברכיה, תמיד חכם, חד כתער, כולו תורה, כולו יראת שמיים. יצא להילחם בכפר עזה. בהלוויה הספיד אותו אחד הרבנים וסיפר שטל שירת בתור מפקד ביחידה שעוסקת בדברים עלומים. הוא התקשר אליו בערב ראש השנה, השנה שעברה, אל הרב, ואמר לו, הרב, בראש השנה אני לא אהיה בארץ. לא רק שאני אהיה בארץ, אני אהיה במקום שאין יהודים ואין שופר, ואסור לשמוע שופר, אני אהיה לא איפה שאתה חושב. השנה אני לא אשמע שופר בראש השנה. אני אהיה היכן שאני אהיה. יש דבר כזה? שאל אותו, דבר יהודי שלא שומע שופר? והרב אמר לו, אתה השופר בעצמך. אתה השופר. כולנו שומעים שופר ואתה שופר. כמה ספרי תורה חיים. כמה ספרי תורה חיים בעם ישראל. זה הירח. הנה הירח. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מצווה, אבל יש מי שהנה הם, תראה, הם השופר בעצמם, הם התורה בעצמם. אנחנו בכל הסליחות מבקשים רחמי שמיים. אל מלך יושב על כיסא רחמים, השם רחום. מה אנחנו מבקשים? מה אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יוריד את הדרישות מעם ישראל, יעשה לנו הנחות? מה אנחנו רוצים שהגשם חס ושלום יוותר לקדושה שאנחנו אמורים לעלות עליה? מה פתאום? כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו חייו. מה אנחנו מבקשים רחמים? כשאנחנו מבקשים רחמים מהקדוש ברוך הוא, מבקשים רחמים על הלבנה. תעזור לנו להיות לבנה גדולה. תן לנו כוח. תן לנו רוח, תן לנו אומץ, תן לנו גבורה. אבינו אב הרחמן, המרחם, רחם עלינו. מה זה בקשת רחמים? תן בליבנו להבין ולהשכיל. האר אלינו בתורתך, דבק ליבנו מצוותיך. יחל לבבנו לאהבה וליראה את שמך. כל מה שמבקשים רחמים מהקדוש ברוך הוא, זה לא שיוריד חס ושלום מהאור הגדול. תאיר את כל האור הגדול שלך, ותן לנו כוח להיות לבנה שסופקת את כל האור, שלוקחת את כולו אל הלב שלה. תן לנו את העוצמה, תן לנו את כוח האמת. המרחם רחם עלינו, תן בליבנו. כשאנחנו מבקשים רחמים, אנחנו לא מבקשים נסיגה חס ושלום אחור, להפך. מבקשים את בניין ירושלים. ירושלים לך ברחמים תשוב ותשכון בתוכה. כאשר דיברת, לא פחות מזה. אבל תחזור לנו. תן לנו את הדרך. תסלול לנו את המסילה. איך מגיעים לירושלים? תשמע את התקיעה. תשמע את התרועה. שומע כל תרועת עמו ישראל ברחמים. תן לנו את
החוכמה, איך לאחד לבבות. תן לנו את העצה, איך לאחות את כל הקרעים. תן לנו את המידות הטובות, איך לקדש שם שמיים. תן לנו את התבונה והיושר, איך להושיט יד ולקרב ולחבר את כל הנידחים בכל מקום שהם. תאיר לנו את העיניים, לזכות, לראות את הנשמה הטהורה שנמצאת בכל יהודי ויהודי. תמלא לנו את הלב באהבת ישראל. אנחנו לא רוצים הנחות ולא ויתורים. אנחנו לא רוצים הורדת ציפיות, חס ושלום. ולא טיוחים ולא מריחות. להפך. כוחות אדירים. השם, רחום וחנון, ערך אפיים, תן לנו כוח. תרים אותנו. תן לנו את הגבורה. הלבנה רוצה להיות גדולה. רוצה להעיר את כל העם, רוצה את כל ארץ ישראל. רוצה את כל השראת השכינה. היא צריכה הרבה כוחות, הלבנה. להכות את כל האויבים, לסלק את כל המחשכים, את כל הערפילים. אדון שמיים. שערי רחמים אני פותח. ומה עכשיו? כמה עקדות יצחק? כמה עקדות יצחק? כך עמך נשאר מאפרי, ואמור לשרה זה ליצחק ריח. כמה עקדות יצחק. הכל למענך. הכל בשבילך, ריבונו של עולם. תן לנו את הכוחות, כדי שתהיה לך לבנה. איך תסתדר בלי הריח, הקדוש ברוך הוא? לא יהיה לך מלכות. אתה תהיה לבד. ומי יקשיב לך? ומי יחיה אותך? זוכרנו לחיים. תעזור לנו לחיות את תורתך. תעזור לנו להפוך את הספר לספר חיים. שספר התורה, דברי התורה, יהיו חיים, נטועים בקרבנו. הרי בשביל מה הבאת התורה? בשביל שהיא תישאר כתובה? או בשביל שהיא תהפוך ללבבות חיים? כל הבקשות שלנו, כל התפילות, נעזרות בזכות אבות. אנחנו נקרא בעזרת השם השבת, פרשת ניצבים. ושב השם את שבותך, וירבך ויטיבך מאבותיך. אפשר לפרש, יטיבך ירבך מאבותיך יותר מאבותיך. שנזכה ליותר ממה שזכו האבות. אפשר לפרש, ויטיבך וירבך מאבותיך בזכות האבות. על ידי האבות. על ידי שוכני מערה. מה זה בזכות שוכני מערה? בזכות אבות? מה זה? יש כאן פרוטקציה? אנחנו רוצים לשוב. לאיפה שווים? לאיפה שווים? שווים הביתה. לאיפה שווים? שווים לאבא ואמא. שווים אל ההורים שלנו. אל אברהם ושרה ויצחק ורבקה, יעקב רחל לאה. לאיפה אנחנו שווים? אל עצמנו. הרי ממה אנחנו בנויים? כולנו אברהם, כולנו שרה, זה בתוך הדם שלנו.
בתוך הלב שלנו, בתוך האוויר שלנו, אנחנו מלאים בכל האבות והאימהות. כשאנחנו מבקשים על האבות, זכות אבות, אנחנו אומרים, תעזור לנו לשוב אל מי שאנחנו, הביתה. אל אבא ואמא שלנו, להיות בנים נאמנים. תעזור לנו לשוב אל אותו מקום ישר וטוב פשוט. זוכר חסדי אבות, מביא גואל לבני בניהם למען שמו בבא. תראה, התכונות של האבות נמצאות בקרבנו. תעזור לנו לחיות אותם, לחשוב אליהם, להידבק במה שהנחילו לנו אבותינו מדור לדור. הגענו לארץ האבות. וכאן בארץ האבות, האבות צריכים לקום מחדש. על ידי הבנים. אברהם, יצחק, עוקד ונעקד, אלו נמצאים בתוך הלב של כל אחד ואחד מאיתנו. וגם אם אפס רוב העקים, גם אם אין כבר ציפורים להביא לבית המקדש, וגם אם נראה שהאוהל ששכן בו השם ריקן, אל לנו נדע. כי על כן יש לנו עם זה. יש לנו. זה נמצא, זה לא הלך לאיבוד אף פעם, אל לנו נובדה. את הכל יכולים לקחת לנו, אבל דבר אחד לא יכול ללכת לאיבוד, אל לנו נובדה. התכונות של האב הזקן נמצאות בתוכנו, לא אי אפשר להוציא אותם מקרבנו. זה דמנו, זה תורשתי. כך לבן יקיר. בעזרת השם, בזכות התפילות, הסליחות, והפיוטים, והשירים, והניגונים, והכיסופים, והתשובה, והתעלות הרוח, והצדקה, ובזכות מסירות הנפש של חיילי ישראל, בזכות הגבורה של הלוחמים, הצדיקים, בזכות כל קדושי ישראל. זיכרון לפניך בשחק, לעד בספר יוחק, ברית עולם בל יומחק, את אברהם ואת יצחק. קוראיך באים לכל, בצרה עקדה תשקול, וצונך ברחמים תפקוד, פני הצאן אל הקוד. עוררה גבורתך להקיץ נרדמים, למענך תפדה חרדים נדמים, להמשיך רחמך וחסדיך משמי מרומים, אל מלך ישב על כיסא רחמים. הקדוש ברוך הוא יזכה את כולכם, את כל הקהילה, את כל הציבור הקדוש, בשנה טובה, בכתיבה וחתימה טובה, שיהיו ישועות ונחמות ובשורות טובות ונחת לכם, לכל בית ישראל. בעזרת השם, שנת גאולה היא קרובה, והנה עוד רגע, עוד מעט, אמור לציון בזמן הישועה, המנון ואליה אני שולח. שנה טובה ומתוקה.